אתם ידעתם שהרבה מה-F-15 שלנו, איתם אנו מאיימים על איראן, זקנים יותר מההורים של הטייסים שלהם? איך יוצאים לקרב עם טייסת גיל הזהב? שלום, כאן הקברנית. אתם רואים את ה-F-15 פה למטה? זהו מספר זנב 678 וקוראים לו היורה. לכל F-15 בחיל יש שם משלו ואלה שמות נהדרים. היורה הוא F-15 מדגם A, שתוכנן ב-60s, נכנס לשירות בראשית ה-70s, לארץ עלה קצת אחר כך ועדיין טס. כן, חיל האוויר הישראלי מפעיל את מטוסי ה-F-15 הכי קשישים בעולם. מטוסי דגם A בארצות הברית הם מוצג מוזיאוני או סכיני גילוח כבר יותר מ-10 שנים. אתם קולטים שהמטוסים שלנו זקנים יותר מהווקמן והקוביה ההונגרית, ומלא זה, הצילום בוצע כמסר דיר בלק ששלחנו לאיראנים. איך אפשר להפחיד את הרפובליקה האסלאמית של איראן אם מטוס קרב יותר זקן ממנה? היום נכיר את מטוסי הקרב הכי ותיקים של צה"ל ונראה למה הם בהחלט מאיימים. קודם כל, כל F-15 הוא סמל. טייסי קרב בעולם יודעים כבר 40 שנה. אם המראתם למשימה ומולכם מגיע F-15, הנחיתה שלכם הולכת להיות אנכית. העליונות הזאת הוכחה גם בידי ישראל במלחמת לבנון, וגם בידי ארצות הברית במלחמות המפרץ ובמלחמת קוסובו. מאז הושק, המטוס הפיל יותר מ-100 אויבים, ולא הופל פעם אחת מאש של מטוס אחר. אבל הייחוד של ה-F-15 בצה"ל הוא דווקא בתחום האוויר קרקע. זה לא אמור להיות מיוחד. המטוס פותח מראשיתו עם יכולת רב משימתית. בפנטגון דרשו שלצד יכולות על מול כל מטוס קרב בכל מצב בטבע, ה-F-15 יתאים גם להפצצה כדי לחסוך כסף. לכן קיבל מערכת לניווט בגובה נמוך, מטלים חזקים לפצצות ומחשב בקרת אש שמתאים גם לחימוש שנופל ולא רק לכזה שעף על רקטה. אבל כשהמטוס נכנס לשירות בארצות הברית ב-1976, הטייסים לא התאמנו על אוויר קרקע. תרחישי העליונות האווירית הדחופים היו מאוד מורכבים. למשל, צד מפציצים סובייטים וטילי שיוט בשטח עצום כמו אלסקה בידי טייסות שלמות. לאף אחד שם לא היה אכפת ממשימות תקיפה בקוטב. את מי בכלל התקפו שם? בולי פאנק וליבי גם, בולי טייס ובולי ים? וגם התרגולים באירופה התמקדו רק בקרבות אוויר. מתי התחילו האמריקאים להתאמן כמו שצריך באוויר קרקע? רק ב-1988, כשהושק ה-F-15E, דגם יהודי לתקיפות רחוקות. בצה"ל זה היה אחרת. אנחנו מאוד שמחנו של-F-15 יש יכולת הפצצה וטווח ארוך. זו הייתה אחת הסיבות שרצינו אותו. למשל, באוקטובר 1985 המריאו מטוסי F-15 למבצע רגל עץ, בו הושמדו מפקדות אש"ף בתוניס עם פצצות מונחות אופטית, גיחה של 2,300 קילומטר לכל כיוון. משנה לשנה שיפר החיל כשירויות אוויר קרקע, וב-1998 החל שדרוג של המטוסים עצמם, לתצורה שנקראת בז משופר, בזמש. הם קיבלו מערכות חדשות, מסך גדול בקוקפיט, שקודם היה מאוד אנלוגי, ורכיבים שהפכו את ה-F-15 הוותיקים לכאלה שיוכלו לפרוץ מערכי הגנה בכל פינה במזרח התיכון, ולשתול אש מדויקת בכל מטרה. לא אפרט מה עושה כל רכיב, אך אספר לכם שברשימה יש יכולות ניווט ותקשורת לטווח מאוד ארוך, יכולת שליטה בחימושים מתקדמים, ולקינוח תזמורת שלמה של לוחמה אלקטרונית. מה זה נותן לנו? לפי מקורות זרים, על הנייר יש לצה"ל 61 מטוסי F-15, מדגמים שנועדו לעליונות אווירית, ועוד 25 מדגם התקיפה היהודי. אבל בפועל, כל ה-F-15 שלנו מסוגלים להשתתף במבצעי ההפצצה לטווח ארוך, וזה מאוד מסבך עניינים אצל מי שאצלו הם באים להפציץ. אתם מבינים, גל התקפה גדול שישמיד תשתיות צבא ואנרגיה בהחלט מדאיג את האיראנים, אבל מה שבאמת גורם לשלטון שם לשקשק הוא רצף. מצב בו F-15 באים ומשמידים משהו יקר פעמיים בלילה, שבוע, שבועיים, יותר, יש לנו מספיק מטוסים. זה מצב בו נתיני חמינאי קמים כל בוקר ובודקים המדינה עוד מתפקדת. הרי דיקטטור מפחד רק מהעם תחתיו, ותלוי ביכולת להפחיד ולהקרין עוצמה,
כמה מפחיד אתה כשמדינה אחרת מסרסת אותך מ-1500 קילומטר ועושה את זה לבדה? כמה מפחיד יראה אז תרחיש בו הפרסים עוברים את הגבול וצריכים לעמוד מול ברית, מול קואליציה ערבית מערבית שמאוד אוהבת נפט ובאה לא עם 80 אלא עם מאות F-15 כאלה? מעניין. אוקיי, אך היורה מטוס קשיש, וגם אם שודרג, כמה ימשיך עוד לטוס ולהילחם? ובכן, עד שיוחלף או שיגמרו החלפים. מטוסים עובדים על דלק, שמן ואהבה. רואים את הבלריו 11 הזה? הוא בין 115 וטס נהדר. ואם נרצה, היורה ימשיך לטוס וגם לראות עוד שנים רבות. בינתיים ה-F-15A הזה הוא הדוגמן המושלם לקמפיין הדיר בלק של ישראל שמזכיר לחמנאי שאם יקבל מאיתנו עוד מכה לא בטוח שהוא יקום. שימו על עצמכם, היו ערניים וננצח.